אוקיי. 1, 2, 3, 4. ראש, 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 עקבים קריות, עקבים, קריות, עקבים, קריות, עקבים, קריות, עקבים, קריות. צד שני, עקבים, קריות, עקבים, קריות, עקבים, קריות. עצרו רגע, תתארגנו בשורה. עכשיו 8 צעדים קדימה ואז את הירכיים. 1, 2. נעמדים, רגע, רק נעמדים, אל תמהרו, אנחנו מפרקים. 3, 4, רגל, חזרה, סיבוב, ועומדים, עכשיו הצידה. 1, 2, 3, 4, ואגן. צד שני, 1, 2, 4, אגן, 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 אגן.